אנחנו במחלקת טיפולים וגימורים של חלקי העל. כל חלקי העל, מיליונים בשנה, עוברים תהליכים שונים. בין התהליכים זה תהליך שנקרא טרומל, שזה ערבוב בעזרת מדיה עם החומרים. ואני אתן לכם דוגמאות לכמה חומרים. יש לנו פה חומרים פלסטינג, אבנים שהן פלסטיק. יש לנו פלסטיק נוסף. יש לנו חומרים קרמיים. יש לנו הרבה טרומלים עם סיכות מיוחדות שמערבבות ומנקות את החלקים ומבריקות אותם, ולקינוח יש לנו אגוזים שעם משחה מסוימת, אפשר לראות את האגוזים פה מפורקים. הטרומלים למעשה מורידים גרדים מיקרונים ועושים פני שטח מבריקים ואיכותיים ויפים לטובת המשתמש הסופי. תהליך נוסף שאנחנו עושים במחלקה הזאת היא הרכבה של כל החלקים שעשויים יותר מחלק אחד, כל המפתחות, הרצ'טים שאנחנו מייצרים אותם בעצמנו מ8 חלקים מורכבים פה על ידי ציוד מיוחד שמודד את איכות ההרכבה ואת הכוח סגירה שלהם. בנוסף, מה שאנחנו עושים במחלקה הזאת, אנחנו עושים את כל הטיפולי אנודייז וכל הצבעים הנדרשים לפי הצבעים שלנו. יש לנו צבע כחול פה, יש לנו צבע דמוי זהב או צהוב, יש לנו ירוק, ויש לנו גם מג'נדה, צבע כזה, שנראה כזה, וכל צבע שאנחנו רוצים לעשות עם מחלקה מיוחדת, הכל נעשה על ידינו. אנחנו מבצעים אנודייז לחלקים לשתי מטרות. מטרה אחת לזיהוי פלטפורמה, ומטרה שנייה לאסתטיקה בצבע זהב או דמוי צבע של חניכיים. תודה שצפיתם בנו. בפרק הבא נראה את מערכת הלוגיסטיקה המורכבת שמשלחת ל85 מדינות 4,000 פריטים שונים בטווחי זמן קצרים ביותר.